שלום לכל התלמידים החביבים. בימים אלה שכולנו ספונים בבית, אנחנו נזכה לחבור ביחד את דברי תורה. אנחנו כרגע היום נעסוק במצוות המצה, אכילת המצה, שהיא חוץ ממצוות סיפור יציאת מצרים, היא המצווה היחידה שנשארה לנו מהתורה בליל הסדר. וברצוני לעסוק היום באופן ממוקד בעניין של המצה, הן בהלכות המצה, מהם התנאים למצת מצווה, מצה שבה מקבלים את המצווה, והן בהגדה. אז התנאי הראשון למצת מצווה, שהיא צריכה להיות מחמשת מיני דגן. חיטים סוערים, כוסמין, שיבולת, שועל. כן, חמשת מיני דגן. והגמרא במסכת פסחים, בדף למד ה', לומדת את זה גזירה שווה, שהקישה התורה חמץ, מצא לחמץ. כתוב בפסוק, לא תאכל עליו חמץ, שבעת ימים תאכל עליו מצות. הקישה כתוב, מצא לחמץ. כן? שאין יוצאים ידי חובה במצת מצווה, אלא במינים שיכולים להחמיץ. ולכן, כפי שכתב השולחן ערוך בסימן תנ"ג, סעיף א', אלו דברים שיוצאים בהם ידי חובה במצה, חיטים, שעורים, כוסמים, שיבולת, שועל ושיפון. הרי מה מוסיף שהמנהג לקח לכתחילה חיטים? אבל לא באורז ושר מיני קטניות, כי הם לא מחמשת מיני דגן, וגם אינם באים לידי חימוץ. וכאן יש את המחלוקת הידועה בין השולחן ערוך לרמ"א, האם מותר קטניות בפסח, אסור קטניות בפסח, לדעת השולחן ערוך מותר, לדעת הרמ"א אסור, ולא ניכנס לזה. כל מקום, תנאי הראשון, כמו שאמרנו במצאת מצווה, שהיא חייבת להיעשות מסוג שיכול לבוא לידי חימוץ. האם זהו התנאי היחיד במצאת מצווה בעניין של יכול לבוא לידי חימוץ? מצאנו בעניין הזה של יכול לבוא לידי חימוץ מחלוקת מפורסמת בין הרמב״ם והרמב״ם. ידועה שיטתו של הרמב״ם לגבי לישה במי פירות. אז קודם כל, ישנו תנאי נוסף במצת מצווה, חוץ מזה שהיא צריכה לעשות מחמשת מיני דגן, חוץ מזה שצריך שזה יהיה מצה ולא חמץ, שלא תחמיץ, המצה גם צריכה להיות לחם עוני. ולכן לא לשים אותה במי פירות. מי פירות זה פת חשובה, וזה לא לחם עוני. האיסור ללוש במי פירות, הרמב״ם, למד את זה רק בשמן, יין וחלב. כן? שמן, יין וחלב. אבל בשאר מיני פירות, מיצי פירות, שאינם שמן, יין, שמן וחלב, לפי הרמב״ם זה לא נקרא מצה עשירה, כן? שלא מתקיים בדין לחם עוני. מצד שני, ידועה הלכה שנוהגו לא ללוש במי פירות, כי מי פירות אינם מחמיצים, אבל מי פירות בצירוף מים מחמיצים מהר מאוד. כן, תהליך הלישה עם מי פירות נקיים ללא מים לא בא לידי חימוץ. אבל תהליך הלישה עם מי פירות עם מים שבאים לידי חימוץ מהיר מאוד, ולכן לדין היום אנחנו משתדלים לא ללוש במי פירות, כי היום מעורבים במי פירות מים לרוב, ואז זה יכול לבוא מאוד מאוד מהר לידי חימוץ, וקשה מאוד לשמור את זה. בכלל, לא רק מדין מצת מצווה, שזה לא טוב, ובכלל לא נגעו לא ללוש במי פירות בפסח. אבל למצת מצווה,
לפי הרמב״ם, לכאורה היה אפשר ללוש במי פירות נקיים, טהורים, בלי מים, שאינם יין, שמן, דבש וחלב. כן, הכרחתי להוסיף את החלב. למה? שיין, שמן ודבש, או יין, שמן, דבש וחלב? אז נגיד מצטפוזים, מצטפוחים, נקי, 100% מיץ, עם קמח מחמשת בני דגן, לכאורה אפשר ללוש מהם מצה, ולצאת בהם ידי חובת מצת מצווה לרמב״ם, וזה לא מצה עשירה, כי זה לא יין, שמן, חלב ודבש. וגם זה לא מחמיץ. אבל הרמב״ן חלק על הרמב״ם, ואמר שאי אפשר ללוש במיצי פירות. מדוע? אומר הרמב״ן, גם אם נסכים לרמב״ם שמצה עשירה פוסל רק ביין, שמן, דבש וחלב, ולא בשאר מיצי פירות, אבל העיסה שלשו אותה במי פירות שאינה יכולה, תיאורים, שאינה יכולים לבוא לידי חימוץ, אז לכאורה חסר בתנאי הכשרות של המצה. כי אם אמרנו שהדין של מצאת מצווה הקישו את זה לחמץ, שאין אדם יוצא ידי חובתו בפסח אלא בחמשת בני דגן שיכולים לבוא לידי חימוץ, אז גם אם לפי הרמב״ם זה מספיק ללוש בסוגים שיכולים לבוא לידי חימוץ, אומר הרמב״ן, זה לא מספיק ללוש בחמשת מיני דגן שיכולים לבוא לידי חימוץ. צריך גם שהעיסה שלשים אותה בפועל תוכל לבוא לידי חימוץ. והרי מי פירות תאורים ללא מים אינם מחמיצים. אם כן, אם תלוש במי פירות אפילו שאינם יין, שמן, דבש וחלב, וזה לא מצא עשירה, זאת עיסה שאינה יכולה לבוא לידי חימוץ. אם היא לא יכולה לבוא לידי חימוץ, חסר בתנאי הכשרות של העיסה. שהרי אם יקשנו מצה לחמץ, אז מה זה מצה? אותה עיסה שיכולה להחמיץ, ולא רק מחמשת מיני דגן, מין שיכול, סוג שיכול להחמיץ. גם העיסה צריכה להיות עיסה שיכולה להחמיץ, והאדם לש אותה מהר ושמר אותה שלא תחמיץ, ואז יוצא מצה ולא חמץ. ככה סובר הרמב"ן, מדין ההיקש של מצה לחמץ. וכן הוא חולק על הרמב״ם ואומר שלא מספיק במצאת מצווה עיסה שנעשתה מחמשת מיני דגן שאם מערבים אותה ממים יכולים להחמיץ, זה צריך להיות גם עיסה שבפועל יכולה להחמיץ. לכן אם לש אותה במי פירות אפילו שאינם שמן יין דבש וחלב, זה פסול. רואים ברמב״ן שהתנאי הזה שהעיסה יכולה לבוא לידי חימוץ והוא שמר אותה מחימוץ, תנאי מאוד מאוד חשוב. שאלה נוספת, הוכחה נוספת שהרמב"ן הוכיח נגד הרמב"ם, שאי אפשר ללוש במי פירות טהורים שאינם יין, שמן, דבש וחלב, לא רק בגלל שזה עיסה שאינה יכולה לבוא לידי חימוץ, אלא אם היא לא יכולה לבוא לידי חימוץ, איך תקיים במצה דין נוסף שיש במצת מצווה, שהגמרא דורשת, בגלל שכתוב ושמרתם את המצות, אז יש דין במצת מצווה שצריכה שימור לשמה, כיוון שיצחה שימור לשמה, כן פסק השולחן ערוך באור חיים, סימן תפסמך, שאין לשים מצאת מצווה ולא הופיעים אותה על ידי אינו יהודי, ולא על ידי חורשת וקטן, כי הם אינם יודעים לעשות לשמה, צריך ללוש על ידי ישראל, כי כשלשים צריך לשמור, לשמור ללוש מהר, שהעיסה לא תשאה ללא לישה, כי היא יוכל לבוא לידי חימוץ, ואם לפי הרמב״ם אפשר ללוש את חמשת מיני דגן במי פירות שאינם מחמיצים, איפה יהיה פה שימור? אין פה שימור לשם מצאת מצווה. ככה שואל הרמב״ן. לכן הרמב״ן בגלל שתי השאלות האלה אומר שהכשל מצא לחמץ מלמד אותנו שכמו שאמרנו שמצאת מצווה צריכה להיות דווקא מחמשת מיני דגן, וגם דווקא עם מים ולא עם מי פירות, לא רק בגלל שפסול מדין מצה עשירה, אלא בגלל שאם זה עם מי פירות, אפילו תאורים, אז זה לא יכול להחמיץ. אז זה לא עיסה שיכולה להחמיץ, וגם לא יכול לעשות בשימור. כל הסיבות האלה אומר הרמב"ן, דווקא חמשת מיני דגן, ודווקא עם מים ולא עם מי פירות. ואילו לרמב"ם, כן, אפשר ללוש, כי מספיק סוג שיכול לבוא לידי חימוץ, חמש מי דגן. גם אם העיסה הספציפית הזאת לא יכולה לבוא לידי חימוץ. ולגבי שאלת הרמב"ן,
איך אפשר לעשות שימור בעיסה שאינה יכולה לבוא לידי חימוץ? אז אמרנו שמתי מי פירות הם מחמיצים כשלא מעורבים בהם מים. אבל אם מתערבים בהם מים, אז הם באים לידי חימוץ מהר. לכן, לפי הרמב״ם, ככה תרצו האחרוני, הוא מבחיים מאוד, שדין שימור בעיסה מחמשת מיני דגן, שעשייה עם מי פירות טהורים, שימור יהיה בזה שמים לא יבואו. אז זה גם בזמן הלישה, ואולי כבר לפני כן, כן, לפי השיטות שהשולחן ערוך מביא, בסימן תפנון ג' סעיף ד', שהחיטים שעושים בהם מצאת מצווה, טוב לשומרן שלא יבלו עליהם מים משעת קצירה. אז אפשר לקיים את דין השמירה במצא, כן? בזה ששומרים אותה משעת קצירה או משעת תחינה שלא יבוא עליה מים. אבל, וגם בלישה עצמה, עוד יותר לשמור. אז אם נסכם מה שראינו עד עכשיו, מצאת מצווה צריכה לרסויה דווקא מחמשת מיני דגן, ולא מאורס ודוחן, כי רק סוגים אלו יכולים לבוא לידי חימוץ. צריך לשמור אותה, ללוש אותה שלא תבוא לידי חימוץ. והשמירה צריכה להיות לשמה. כן, לכתחילה משעת קצירה, ואם לא, אז משעת תחינה, ולפחות משעת לישה, אלה השיטות, שלושת השיטות שמובאות בשולחן ערוך בדף נ"ג סעיף ד'. ולפי הרמב״ם מספיק שמירה שמים לא יבואו, ולכן הוא יתיר ללוש את חמשת מיני דגן, אפילו במי פירות טהורים. ובלבד שאינם יין, שמן, דבש וחלב, כחרת זה מצא עשירה וזה לא לחם עוני. הרמב״ן החמיר עוד יותר ואמר שלא די בהיקש של מצא לחמץ ללוש בחמשת מיני דגן, בסוג כזה שיכול לבוא לידי חמוץ, צריך גם שהעיסה יכולה לבוא לידי חימוץ, והוא שמר אותה ולא הגיע לידי חימוץ, ולכן דווקא עם מים ולא עם מי פירות. אז כן, חמשת מיני דגן, שלשו אותם במים, לפי הרמב"ן, לפי הרמב"ן מי פירות, שמרו שלא יבואו להם מים לשם מצאת מצווה, ולא לשו אותם במי פירות, יין, שמן, דבש וחלב, כי אז זה מצא עשירה, וזה לא לחם עוד. כן? אז אם נסכם את ההלכות של המצא, כן? אז רואים פה דגש לפי הרמב"ן והרמב"ם, שזאת עיסה שיכולה לבוא לידי חימוץ, ובפועל היא לא החמיצה. בדינים האלה של מצאת מצווה, חז"ל מאוד החמירו. ולכן החמירו ללוש במקום מאוד נקי, ללוש מהר, בלישה, היום לדינה, למעשה, הרבה מאוד החמירו לא ללוש בערב פסח אחר חצות, למרות שהיו הרבה שכן נהגו, שזה עניין, ללוש בזמן של ראוי להקרבת קורבן פסח, אבל אז זה מאוד חמור, כי חמץ משש שעות הוא למעלה, כל יש דין שהוא לא בטל, ואז כל מה שמחמיץ יהיה קשה מאוד לבטל במצא, כי עד חצות י' חמץ בטל ברוב, בשישים, סליחה, מי חצת יודע לפי חלק מהשיטות, הוא לא בטל. לכן היום רוב האנשים נוהגים ללוש, כבר ללוש אם זה מצאת יד, ודאי אם זה מצאת מכונה, לפני חצות יודע באופן שגם וקרה, אם חז ושלום, יתרבב חמץ, כלשהו שהוא בטל, אז הוא בטל בשישים, ואין לחשוש, הוא כבר בטל לפני החג. והחמירו מאוד במים שלשים אותם, שזה מים שלנו בלילה, כן, ששואבים אותם, כשהם מקרירים, כי מים שהם חמימים, אז הם יותר ממהרים להחמיץ, והמקום הלישה צריך להיות מקום מוצל, והקמח, החיטים, שתוכנים אותם הם חיטים שלא לתתו אותם במים, לכן לא מביאים בדרך כלל חיטים מחוץ לארץ, אלא חיטים שגדלו בארץ ושמרו עליהם משעת קצירה כבר, חיטים של מצא שמורה, זאת הסיבה גם שהמצא שמורה יקרה יותר, כי תהליך השימור, תהליך שדורש מאמץ מאוד מאוד גדול, זה מאוד מייקר, כי צריך לסוחר אנשים, זה תהליך מאוד מורכב. אם כן, המצא הזאת שלנו, שהיא מצא שמורה, שלפחות, גם מי שלא מחמיר כל החג לאכול מצא שמורה, לפחות בליל הסדר, במצאת מצווה, לקחת מצא שמורה שעשו בשימור לשם מצאת מצווה כבר משעת קצירה, כן? לכן בכזית הראשון, בשני הכזיתות הראשונים של ליל הסדר וגם באפיקומן
וגם בקורך, צריך להקפיד על מצת מצווה, רוב השיטות מחמירות שזה תהיה מצת עבודת יד, כי היו שהחמירו שמצת מכונה, זה לא נקרא שימור לשמה, הרב צבי יהודה דווקא הקפיד יותר על מצת מכונה, כי הוא טען חשש חימות במחצת מכונה הוא הרבה יותר קטן, כי תהליך הייצור במצת מכונה הוא 2-2.5 דקות, לעומת מצת יד שזה מגיע ל-13, 14, 15 דקות, זה לא בקי בדיוק, אבל הרבה הרבה יותר ארוך, ואז החשש חימות הוא גובר. ומצד שני, הגריאותה לכאורה במצת מכונה, שיש מחלוקת הפוסקים מאוד גדולה, אם זה נקרא שימור לשמה, כלומר שאדם לוחץ על המכונה, והוא שומר על התהליך של הייצור של המכונה, אם זה נקרא שימור מספיק. למה זה הרב צבי יהודה הקפיד דווקא על מצת מכונה, וכן נוהגו תלמידיו, אבל רוב הפוסקים נוהגו במצת יד, כן? שיש מורה לשמה, לפחות בליל הסדר. ועכשיו, אחרי שבררנו את ההלכות של מצת מצווה, שעשויה מחמשת מיני דגן שיכולים לבוא, מין שיכול לבוא לידי חימוץ, לפי הרמב"ן ניסה שיכולה לבוא לידי חימוץ, ששמרו עליה והיא לא החמיצה, כן? ושמרתם את המצות. אני רוצה לעבור עכשיו לחלק הרעיוני. מה העניין של מצת מצווה? שהיא מאוד מאוד קשורה לחמץ, היא צריכה להיות מסוג של יכול להחמיץ, לפי הרמב"ן ניסה שיכולה להחמיץ, ויש עניין גם לעשות בשימור שלא תחמיץ. הסוג הזה שהיה יכול להחמיץ והוא לא החמיץ. מה העניין? מבחינה, כן, מבחינה רעיונית. למה מצה היא צריכה להיות מין שהיה יכול לבוא לידי חימוץ, והוא לא הגיע לידי חימוץ כי שמרו עליו? אז הרב זצל, הרב קוק, במאמרי ראייה, בקבוצת המאמרים שבת ישראל והזמנים, יש מאמר שנקרא מצה זו. הרב זצל מצטט את דברי חז"ל בהגדה, מצה הזו שאנו לכלים על שומה, חשוב שלא הספיק בצקם של אבותינו להחמיץ, עד שנגלה עליהם מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא וגאלם. אומר הרב קוק את הדברים הבאים, נצח ישראל לא ישקר. האמת הוא הנצח. אין תמורה באמת ואין עבר בנצח. לעד ולעולם קיימו אות הנצח. ועם עולם אשר נטעו יוצרו כולו זרע אמת. הנצח הוא גורלו, וגם עברו קיים מול הנצח. אומר הרב קוק, נצח ישראל לא ישקר, זה מה שנאמר לשמואל, אחרי, מה שנאמר לשמואל, אחרי שהקדוש ברוך הוא נמלך משאול, וציווה על שמואל להמליך את דוד במקום, אז הקדוש ברוך הוא אומר לשמואל, נצח ישראל לא ישקר ולא ינחם. ישראל הם נצח. גם אם מלכות שאול לא תמשיך, במקומה תבוא מלכות בדוד, נצח ישראל לא ישקר, המלכות ישראל תמשיך. אומר הרב קוק, האמת היא הנצח. כלומר, גם אם העולם שלנו הוא עולם זמני, וכל מה שתחת הזמן, כמו שהמהר"ל אומר, הוא מתחלף, הוא משתנה, אין לו קיום, הוא נרכב, פושט צורה ולובש צורה. ביחס, וראינו אומות שקמות על במת ההיסטוריה, מגיעות לשיא, ואז מתחיל תהליך של ירידה ודעיכה, עד שהן נלמות מעל במת ההיסטוריה, ולא נשאר להם זכר. עם ישראל הוא עם נצחי. גם אם במשך הדורות הוא פושט צורה ולובש צורה, אבל המהות של כנסת ישראל, שהיא מחיה את כל הדורות כולם, כן? כענק שמחיה ננס ועוד ננס ועוד ננס ועוד דור, כל דור מופיע עוד גוון של כנסת ישראל, אותה נשמה שמחיה את כל הדורות בעם ישראל, נשמה נצחית. בתור נצח, היא האמת, כי היא דבר שלא מתחלף, כלומר, היא לא אמת יחסית שתלויה בתנאים של זמן ומקום. לא, היא אמת שהיא תמיד נכונה. היא נצחית באמיתיות שלה, והיא נצחית בקיומיות שלה. וזה מאוד מאוד קשור. אנחנו יודעים למשל
של לחם, אם אתה שם אותו בחוץ, הוא מתייבש ומתקלקל. יכול גם לעלות עובש. והנה הוא מצא, מבחינה, כל עוד לא תיתן לחומרים חיצוניים להתערב בה, היא תחזיק מעמד טריה וטעימה. גם אם, בתנאי שכמובן, היא לא תהיה בחמצן בחוץ, ולא תתחמצן עם כל מיני תהליכים ובקטריות מהאוויר, אבל כל עוד המצה, מכיוון שבתהליך ההכנה שלה, מעורבים מים וכמח בלבד בלי שמרים, בלי, היא לא, ההחמצה זה עירוב של בקטריות ופטריות בעיסה, שהם גורמים לתפיחה של הבצק, וכך אנחנו מקבלים את הלחם. ואילו המצה, כידוע אשכנזים, המצות שלהם הם כמו קרקרים, בריחות כאלה, כן? ממש בולט הנקודה, בולט את הנקודה הזאת, שאין שום עירוב של שום חלק במצה, שום חלק בעיסה. וזו הסיבה גם שכששומרים את המצה, היא מחזיקה את טריה לאורך, היא יכולה להחזיק גם תקופה מאוד מאוד ארוכה, אפילו ללא הגבלת זמן, אם נשמור אותם עירוב של תהליכים חיצוניים. אז זה עם ישראל, עם ישראל נמשל למצה. כן? המהות שלנו, אנחנו אוכלים את המצה, שנקראת לחם האמונה, כי המצה מאפיינת אותנו. בליל הסדר, פעם בשנה, אחרי ששנה שלמה, הנשמה שלנו, שמופיע בגוף של לאומי, והפרטי של כל אחד ואחד, בא במגע ובמפגש עם חיי הגוף, עם חיי המעשה, ונתתה מדרכה הגוף, איתה אותה בכף הקל ימינה ושמאלה ולמטה ולמעלה, ואיתה אותה ממסילתה לכל מיני דרכים ולכל מיני כיוונים. הגיע לילה אחד בשנה, שהמצה, אנחנו אוכלים את המצה, הנשמה חוזרת למקוריות שלה, לשורשיות שלה, לטהרה שלה, לנצחיות שלה, ומתחדשת בה המדרגה המקורית שלה, והסגולה של המדרגה המקורית שהיא נצחית, והיא לא משתנה לעולם. הסגולה הזאת של חידוש הבחינה הנשמתית העצמית שלנו, היא מתחדשת באכילת המצה, כן, אותו לחם, שיכול לבוא לידי חימוץ אם יאפשרו לגורמים חיצוניים, כמו שאמרו, לבקטריות, להתערב בתהליך הזה. אבל אם שומרים עליו, ושומרים אותו בתמצית הקודש של הקמח והעיסה, כן? החומרים, הגולם המקורי, של הנשמה הישראלית המקורית, שומרים עליו בתארה, בקדושה, שהוא לא יתערב עם גורמים חיצוניים, אז הוא נשמר בתארתו. וזאת הסגולה של המצה. משיך הרב קוק ואומר, מגרגירי אבקי הזנה, מקמח או סולת, מתחדם על ידי זילוף המים לתוכם, יבוא הבצק, אנחנו יודעים, מלאכת לש, בשבת היא לקיחת הגרגירים, ולישתם במים, והמים מצרפים את הגרגירים של הקמח לעיסה אחת. נכון? וזה בא הבצק. החומר הזה יובא באש, הוא היה ללחם, זה היסוד המזין, שממשיך את חיי האדם בצורתם המפותחת. ככה היה מצב ישראל ביותו בלוע בעבדות מצרים, בעין תורה, באפס נשמת חיים, שיש בה לשד לאחד על ידו את גרגירי הנפשות המפורדות, לעשות כולו מוצק אחד בעל כוח, ליתן חיים ותנועה לגוי עומד לנס עמים. כן, במצרים היינו אוסף של המון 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 פרטים, ולא היה לנו כמו גרגירים של הקמח, ולא היה לנו את נוזל שיגבש אותנו למוצק אחד. כן? אותו גוי שעומד לנסמים, שעתיד לא רק להחיות את עצמו לעולמים, אלא גם ליתן חיי עולם לכל האנושיות כולה במשך דורות מאחל ועד כלי באחרית הימים. וכוח החיים אדירים זה של כנסת ישראל שהייתה בשעבוד במצרים באוסף של פרטים, הוצק ביסודו, כן? באותה השעה הנצחית הגדולה. בשעה שנגלה לבתינו מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא וגאלם. שטף החיים העליונים ממימי הבריכה העליונה שהופיע מגילוי שכינה, אשר אין האנושיות כולה יודעת להמשיל לדוגמה, ייחד בפעם אחת את הגרגירים הגביעתיים והנפשיים והפחם בשנייה אחת למוצק גבוש אחד, לעשות ממנו את העם היחידי שהוא מקור מחיית העולם לדעת, כן?
כמו שהרב קוק אומר, זה מבוסס על הכוזרי, שהאומה הזאת לא קמה בתהליך טבעי, תוך התערבות של כל התהליכים בטבע, כל מיני גורמים כאלה ואחרים. לא, האומה הזאת בשנייה אחת גובשה למוצק אחד, נאמר להי ותי. כן? והאומה הזאת היא מקור המחיה של העולם לדעד. ובצקם של אבותינו לא יכול היה להשתנות מצוויינו, כי לא הספיק בצקם של אבותינו להחמיץ, כמו שאנחנו אומרים, מצב שאנחנו אוכלים השום, מה? השום שלא הספיק בצקם של אבותינו להחמיץ, עד שנגיעה למלך מלכי המלכים, הקדוש ברוך הוא גאלה. כן? את המצע שאנחנו אוכלים בליל הסדר, היא זכר לאותם מצע שאכלו אבותינו, בעת שיצאו מצרים בחיפזון, ולא יכלו להתמהמה. והגאולה בלבת אישה העמיקה את בצקת העם בצביונו הנצחי ורוממותו מעל כל שינויים ותמורות, כן, כמו המצה שאנחנו לשים אותה מהר רק מקמח ומים, ומכניסים יד לתנור, והיא נוסחת למוצק גבוש אחד, כך קדוש ברוך הוא גיבש אותנו. בשנייה אחת הפך אותנו, יצק אותנו לעם לדורות. הננו שומרים את חוקת החג הקדוש, חג המצות לדורותינו, ורשמי הגאולה של שעת הנצח, הם חוזרים ומופיעים עלינו בכל זהורם, בליל התקדש חג, ממשיכים את סביבם בכל משך ימי החג הגדול והקדוש, חג חירות עולמים אשר לעם עולמים. ישנה משאלה מפורסמת שידוע, פסח מצרים היה רק לילה אחד. אז למה לדורות אנחנו מצווים לחגוג שבעה ימים? סביר המהר"ל, שבאמת מצד הקדוש ברוך הוא הנס היה יום, ביום הראשון, לילה הראשון, וגם היום הראשון שומע תורה. אבל זה מצד הקדוש ברוך הוא, מצד העולם, מצד הטבע, לוקח לו שבעה ימים להקל את הנס הזה, כמו שבע ברכות של חתן וכלה, שבליל כלולות זה הלילה שהם באים בברית נישואים, חופה וקידושין, כן, הלילה הזה יוצקת נשמתם להיות אחד, אבל שבעה ימים מצווה החתן לשמח את כלתו בשבע ברכות, ושבעת ימי הרגל לחתן ולכנה היא כמו רגל, שבעה ימים צריכים להטמיע ברוממות נפלאה, את המסר של הליל הכלולות, כן? כסיס עלייך לוקח כמסוס חתן הקלה, ככה כנסת ישראל לוקח לה שבוע שלם, היא צריכה להטמיע את מהות החירות. לכן למשך שבעה ימים אנחנו מצווים לא לאכול חמץ. הרב קוק בעולת טרייה אומר שהמשך של המצה, הרושם של המצה לשבעה ימים, אפשר באי אכילת חמץ, ואפשר גם לומר שאנחנו מקיימים את אי אכילת חמץ, בעצם העובדה ששבעה ימים אנחנו אוכלים מצה. יתרה מזאת היא שיטת הגרא, שטוען בכלל שיש מצוות עשה מן התורה, לכל כל יום מצה, כי לומדים את זה בסוכות, כמו שם בסוכות, יש מצווה כל יום לאכול בסוכה, אז גם מצה, יש מצווה לאכול כל יום מצה, וגם להפך, לומדים בסוכה עם מצה, אז אבל באופן פשוט, ללא דברי הגרא, מצווה היא בלילה הראשון. בשאר הימים אין מצווה לאכול מצה לכאורה, יש מצווה לא לאכול חמץ. אבל איך? באי אכילת החמץ אנחנו שומרים את הרושם של המצה שבעה ימים, אנחנו אוכלים מצה, אנחנו מקיימים איזו היזהרות מאכילת חמץ, כן? שומרים את הרושם הזה להטמיע אותו בקרבנו. נשים לב גם שבקריאת התורה שאנחנו קוראים בכל חג, כל אחד מימות חג הפסח, יש חינה אחרת של משמעות של הופעה, של הופעה של צד מצרים, החירות מופיעה בפן כזה ובפן כזה, והחותם של שבעת הימים, זה שביעי של פסח, שהמהר"ל קורא לו השבת של יציאת מצרים, שהוא קורא את כל הרשמים, השיא של כל הרשמים, כן, קריאת יום הסוף שהייתה, שיא החירות שהופיע, אחרי שבעה ימים שהחירות נטמעת בתוכנו, אנחנו מגיעים למדרגה רוחנית נפלאה, עד שאנחנו יוצאים לחירות גמורה בקריאת ים סוף. הנה שומרים את חוקת החג הקדוש, אנחנו חוזרים לדברי הרב קוק, שומרים את חוקת החג הקדוש, חג המצות לדורותינו, רשמי הגאולה של שעת הנצח, חוברים ומופיעים עלינו בכל זורם, בליל התקדש חג, וממשיכים הם את זיוון בכל משך ימי החג הגדול והקדוש, חג חירות עולמים אשר לעם עולמים. ידעו כל אלה אשר ליבם ערל, וישמעו נא אלה אשר אוזנם אטומה, כי משמרת המצות יונקת היא התחילה לדורות, מאותה המשמרת הנצחית של שעת הנצח, של הופעת הגאולה, אשר לא הספיק בצקם של אבותינו להחמיץ, ובכוח זה גם בצקם של בנינו לא יחמיץ לעולמים.
שב לכם תחי תופל, המתאמצים להחמיץ נפשות שנעשו מאותו הבצק הנצחי אשר לא הספיק להחמיץ. כל תרבות האדם, לחם החול חמצו, התמורות מושלות עליו, וצביונותיו משתנים על ידי גלגלי הזמנים. לכן לצח ישראל אשר לא ישקר ולא ינחם, הולך במסילתו הישרה על אף מנדב, וכל מטילי ארץ השעור בעיסתו הצחה. המידה הנצחית אשר לא הספיקה לעולם לא תספיק להחמיץ. כן, אומר הרב קוק, שלא להתפתות אחרי כל מיני תרבויות, שקצצות כפטריות אחרי הרגשם חדשים לבקרים, ועובד עליהם הכלח אחרי תקופות היסטוריות כאלה ואחרות, מה יותר מה פחות. רק התרבות המקורית שלנו, התורה, שהיא נקראת תרבות הישראלית, כמו שרב צביודה קרא למאמרו בתחילת ספרו הגדול והנפלא, נתיבות ישראל, התרבות הישראלית, במובן הרחב של התורה, כן, הנצח החירותי, האותנטי שלנו, שהוא תרבותנו האמיתית, בצקם של, כמו שבצקם של אבותינו לא החמיץ, גם בצקם של בנינו, גם אם הם עבדו את ערכם, אבל בשורש נשמתם הם עדיין חירותיים, ובליל התקדש חג אנחנו קוראים לכולם, כן, זכרו נא זאת דור בנינו בגולה, וקל וחומר בארץ, בכל הזמנים והעיתים, וקל וחומר בעת הרת עולם זו, בשעה שהדם של צלצלי הנצח הבאים מכל גאולת עולמים, אנחנו בגאולה, בזמנו של הרב קוק, זה התחילת הגאולה, עכשיו אנחנו כבר ממש בשלבים מתקדמים של הגאולה. כן, בשעה שהדם של צלצלי הנצח הבאים מכל גאולת העולמים, באים אלינו מתוך שטף של איסורים ומכאובים נוראים, כן? אנחנו במשבר של נגיף גדול, מגפה עולמית. משברים, איסורים, מכאובים נוראים, זכרו והתאוששו. מחשבת תפל לשנות את בצקם, שמרו ושמרתם את המצות, שמרו משמרת ליל שימורים ודעו, כי גם אם תעלה מחשבת תופל לשנות את בצקם של אבותינו, שהיא בצקם של בנינו ובני בנינו לעד, לא יועילו כל מעשיכם, כי לא הספיק בצקם של אבותינו להחמיץ, גם לעד לא תחמיץ עיסתנו הכללית, אך תעמוד ברוחה ובטעמה, מלאה רעננות, וכי מיצתך מארץ מצרים, מראינו נפלאות. גדלו נא את אור נשמתכם העזיזה, הכינו לב לקבל את הרושם האדיר שמצא זו שאנו אוכלים על שום מה, שום שלא הספיק בצקם של אבותינו להחמיץ עד שגלה למלך מלכי המלכים, הקדוש ברוך הוא גאלם. ובליל התקדש חג זה, בואו נא אחים אל הסדר כולנו, יוודא לנו שאיננו בני מלכים, יוודע לנו שאיננו עם שהחירות היא גורלו הנצחי, לא עבד ישראל ולא יליד בית, לא יהיה לבוז. מאז אשר נשא ברמה מיום חג חירותנו את דגל החירות ובאור החמץ, אשר יבואו כמים בקרבנו וכשמן בעצמותינו על ידי כוח היתנים של המפעל הקדוש והנאמן, בקיימנו את דבר השם, גואל ישראל מעולם ועד עולם, אשר ציוונו לשמור את המצות, שמרו לה את החירות ואת באור החמץ, ויגאלו מהרה גאולה שלמה, קבץ ידחנו ארבע כנפות הארץ. חברים כל ישראל, ונאמר אמן, חג שמח, חג חירות שמח, ושמרתם את המצות.